אותו. עושה קורבן ממנו. מה זה אומר? שאתה שולט עליו. עכשיו, הוא מייצג את הזמן. אז את מי בעצם הקרבתי? את הזמן. ומה זה לקרב? לקרב. לא להקריב. לקרב אותו לבורא, כלומר, לקחתי את הזמן הזה שהוא חולין, הפכתי אותו לקודש. איזה יופי. לכן מי שלא עושה קורבן פסח, חייב קרת. אתם מבינים עכשיו למה זה כל כך חמור? הרי כשאתה מבטל מצוות עשה מן התורה, אתה אף פעם לא חייב קרת. אין דבר כזה. רק בקורבן פסח. למה? כי זה הבסיס, זה היסוד. לא עשית את הקורבן הזה, אתה לא שייך חס ושלום לאומה הזאת. אז מה נותנים לך כמו שלא נותנים בשום מקום אחר? פסח שני. אופציה. לא עשית פסח ראשון? אני לא רוצה שתמות. חודש הבא בעזרת השם, תעשה עוד פעם. בחודש יר. דרך אגב, אני מכין את החודש הזה לעתיד לבוא, אל תגלו. יום אחד בעתיד יהיה בחודש הזה יום מאוד מאוד עצמותי ועצמאותי לעם ישראל. זה כבר היה, כן? מצרים הייתה עובדת למזל תלה, השולט בניסן. בחור המזלות היה אחד האלים במצרים. התלה, עובדים את התלה. התלה בגמטריה זה דם. כלומר, הם עובדים את הטבע, את הדם. חסר להם א'. אנחנו מקרבים את הדם לאחדות המקורית, ואז הופכים את התלה לאדם. א' בתוך דם. כלומר שבית העבדים הגדול, כל מצרים נקרא בית עבדים, היה כולו משועבד למימד הזמן. כלומר, את מי עובדים במצרים? את הזמן. אתם יודעים מה זה לעבוד את הזמן? לא היה לי זמן. איפה אתה? אין לי זמן. אתה בא היום? אין לי זמן. מחר יש לך זמן? לא. אני צריך לבדוק את הזמן. משועבדים לזמן. כלומר, למערכת הטבע, זה הזמן, זה אחד מחלקי הטבע, החונקת את האדם בטבעת של חוקים יבשים חסרי מוסר. כנס לזה, אתה מת. צא מזה, אתה משיח. שחיטת התלה לפני שהשחרור ממצרים היא התנאי לגאולה. אתה לא עושה את זה לפני, אתה לא יכול לצאת. רבותיי, לפני פסח, החברים מתכנסים פה בבית הכנסת כל שנה, עשרות שנים כבר, וקוראים ביחד את קורבן הפסח, שעוד לא זכינו לעשות אותו, בעזרת השם השנה. אבל לפחות לקרוא את זה ביחד. למה? כי בלי זה אתה לא יכול להיכנס באותו ערב לגאולה. חייבים לקרוא את קורבן פסח ערב הגאולה. השנה, מתי פסח? יום שלישי? יום שני בלילה? יום שני בצהריים, אנחנו עושים מנחה באחת, אחת וחצי, אחרי זה אנחנו קוראים את קורבן פסח ואת כל המסעות. וזה מפרמט אותך לפסח? וזה מה שמכניס אותך, מפרמט אותך, כמו שאתה אומר, לפסח. אם לא, אתה לא שייך לפורמט. קורבן הפסח ואכילתו חייבים להתבצע לפני היציאה. עכשיו תשימו לב, לא רק שהקרבתי את התלה, מה אני עושה? אני גם אוכל אותו. אבל איך אני אוכל אותו? על הסובע. מה זה אומר על הסובע? חתיכה קטנה. בשקט, כמו מלך. כבר סיימתי. לא כמזון העיקרי. זה לא המזון העיקרי. מה זה? מה זה הדבר הזה? למה אני צריך לאכול את זה? לאכול, אמרתי לכם כבר כמה פעמים בסייעתא דשמיא, זה להפנים. להפנים את הרעיון זה לאכול אותו. תאכל את הרעיון הזה, תבלע אותו, תעכל אותו, תבין טוב את הרעיון הזה, שאם אתה לא בולע את הקורבן הזה, אם אתה לא אוכל אותו, את התלה הזה, את הזמן הזה, את המושג הזה, אתה לא תבין על מה מדובר בכלל. זה יהיה סתם פס אובר. ככה זה אצל האמריקאים, לא? פס אובר. עובר לך מעל הראש. זו הפנמת רעיון החופש. רבותיי, תאכלו את החופש. אל תדברו עליו. תאכלו אותו. בפעם הראשונה בהיסטוריה האנושית.
מאותה עת, אני תכף מסיים, עברה שליטת הטבע לידיו של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא נתן לו מפתחות. מפחידים. יש לנו צור מפתחות. מפחיד. על המפתח כתוב טבע. זמן. אנחנו פותחים וסוגרים את הזמן. וואי וואי וואי, איזה אחריות יש לנו, רבותיי. אני אומר לכם את זה ואני פוחד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את מפתחות הזמן, והוא יוצק בו את האלוהות לצורך הנהגתו. כל מדרגה שאני פותח עם המפתח הזה, אני מוריד אלוהות, ואני מגלה אלוהות באותו קטע. בן אדם בא לראות אותי כי יש לו בעיה, אני חייב לצקת בו אלוהות כדי שיצא עם חיוך, עם אופטימיות, עם שמחת חיים. אם הוא יצא ממני בדיכאון, עשיתי נזק. חס ושלום. זהו התוכן הגנוז בקביעת התורה, קדושים תהיו. מה זה קדושים תהיו? הרי הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאיתנו להיות קדושים. אם לא, הוא היה אומר לנו, קדושים היו. מי שיודע לדבר עברית, אי אפשר לומר קדושים תהיו. כן, תביא לי את הכוס. זה לא עברית, זה שכונה, סליחה. כן? אתה רוצה לבקש? תגיד, הווה. תן, לא תיתן. תישן. שכונה. שן. אכול, לא תאכל. שתה, לא תשתה. פשוט גם את העברית, לצערי, קצת איבדנו. אולי קצת זמן לחזור לזה. כי מי שלא מדבר לשון הקודש בצורה נאותה ואמיתית, יש לו בעיה. קדושים תהיו זה לא קדושים היו. אני לא אומר לכם ציווי קדושים תהיו. אני רק מודיע לכם שאתם תמיד תהיו. זאת אמיתה. אקסיומה. אולי היו בטף? לא. אתם תמיד תהיו קדושים כי בראתי אתכם כך. כי קדוש אני. שמעתה תהיו אתם, אז מה זה קדושים תהיו? שאתם ממונים על קידוש המציאות. אתם מבינים מה זה אומר? אני רוצה, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, שאתם תקדשו את כל החיים שלכם. תהפכו את כל הדבר הזה לחג אחד גדול, לקודש. תראו מה עשינו, עוד שבוע, יום שלישי רגיל. רגיל. מה אתה עושה בדרך כלל ביום שלישי? מלא דברים, נכון? לא. עוד שבועיים, יום שלישי הרגיל הפך להיות חג הפסח. מה קרה? יום שלישי רגיל בשבוע. פתאום הפכת אותו לקודש, לשבת. הרי היום הראשון של פסח נקרא שבת. הקדוש ברוך הוא מקדש השבת. אתה יכול לקדש את השבת? מסתבר שכן, בצורה אחרת, גנוזה. וחג הפסח הנקרא גם הוא שבת. ערב יציאתנו ממצרים הפכנו למקדשי הזמן ולאחראים על מילויו בערכי הנצח. כל מדרגה תמלא בנצח. אתה תראה כמה שמחה תביא לעולם. וכמה אנשים סביבך ירצו להיות בחברתך. יש אנשים, זה כמו אור, אתה רק רוצה לגעת בהם כי הם כמו אנרגיה. ויש אנשים, השם ירחם, אתה רק מסתכל עליהם, אתה אומר אסור להתקרב לשם. אולי זה מדבק. בחודש ניסן הייתה חנוכת המזבח. הנה עוד עובדה. כלומר, בשנה הראשונה שיצאנו ממצרים, בחודש הראשון של השנה השנייה, סליחה, הקמנו והתחלנו את עבודת המשכן. כלומר, בפעם הראשונה שהיה בית מקדש בעולם הזה, מתי זה היה? בראש חודש ניסן. מה, לא מספיק לכם? כל החיבורים בין השמיים לבין הארץ, תמיד באותו יום. זה נקרא יום השמיני. קוראים ליום הזה היום השמיני. למרות שהוא יום רגיל. למה יום השמיני? אמרתי לכם, הוא מעל הזמן. יש חנות מוזיקה, התו השמיני. כלומר, אתה נכנס לשם, אתה לא שומע כלום. כי אפשר לשמוע רק שבע. דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי. נגמר. התו השמיני לא יודע מה זה. זה רק אצל דוד המלך.
מלך המשיח יביא לנו צליל שעדיין לא מוכר בעולם הזה. ואיתו יבוא גם צבע שלא מוכר בעולם הזה עדיין. וגם יביא לנו ריח, נכון, שעדיין לא מוכר בעולם הזה. אבל איפה מגלים את השמונה? בשבע. לא בורחים מהשבע. נמצאים בתוך השבע ומגלים את השמונה שבא ונח. מוצא מנוחה. לכן נקרא חתן. הוא מצא נחת. יש לו קלה. כיוון שהזמן מוכשר למפגש הזה. בחודש ניסן עלה עם ישראל אל הנהגה אלוהית מיוחדת לו. הנהגה ניסית. שהיא למעלה מקומת ההיגיון האנושי. לכן מי שלא הקריב קורבן הפסח, הוציא את עצמו מאותה הנהגה עליונה, ונשון נחרטת מנשמת הכלל, חס ושלום. דבר גרוע ביותר. אין יותר חמור מחייו קראת. כאילו הנשמה שלך נפרדת מהאומה. מפחיד. לא זו בלבד, אלא שגם הנהגה אחרת אין לו. כי אם הוא יוצא מההנהגה הזאת ששייכת לו בטבע, לא מורידים אותו להנהגה של אומות העולם, לא. כלומר, איפה הוא נמצא? בשום מקום. לא שם ולא שם. כיוון שהוא שייך לעם ישראל, אבל הוציאו אותו משם. הוא לא שייך למקום אחר. ומבחינה זו הוא בקרת מחוסר מקור של חיות. זה הטעם לחידוש פסח שני, כדי להציל נשמה זו שלא הקריבה הפסח בזמנו. סיום, חודש ניסן הוא שמחת האיחוד והייחוד בין השמיים לבין הארץ. ואנו שותפים למהלך. יהיה רצון שנפנים כמה שיכולתי להביא, כמה רעיונות בעזרת השם. אני מקווה שהדברים עברו. לפחות אצלי זה יצא מהלב. אני מקווה שזה נכנס ללב. ושבעזרת השם נפנים שאנחנו גם בזמן מיוחד, רבותיי. הרי שיעור כזה לפני 500 שנה זה היה משהו אחר. עכשיו אנחנו בתוך התהליך, אתם מבינים שכאילו עכשיו אתם בסרט? הגאולה עכשיו מתרחשת, היא בחוץ, הקדוש ברוך הוא עובר בחוץ, ואנחנו פה כאילו מתכנסים לרגע האחרון, אנחנו עכשיו בחמל. הכל קורה בחוץ. אנחנו עכשיו רק באיזה אספה של החיילים לפני היציאה לקרב. הכל קורה כבר. פיקחו את העיניים וראו בעזרת השם כמה הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד וכמה אנחנו לפעמים כפויי טובה, ובעזרת השם בחודש הזה נזכה ממש לפקוח את העיניים, לומר הלל בשמחה, בהודיה אמיתית ובוודאות שאנחנו עכשיו ממש חותמים את כל ההיסטוריה האנושית בגאולה העכשווית שלנו. אמן, כן יהי רצון. עשית פורים מהראש חודש. מי שמעוניין מוזמן להישאר לברכות.